יאללה. צד שני, שמישהו יעמוד בצד השני, אין שם אף אחד. נצלם את הצד השני גם. אולי הם עולים פה. הנה, פתח. מה? איפה? אוכל, לא זה. מי דופק? פתח את זה, פתח את הקרש, אוכל לקרש הזה. פתח את הקרש הזה, כן, יש לזה קטע בקרש. שימו לב, אולי יש יציאה בזמן. דפיקות מהאוטו. תסתכל לי, אני פוגע במשהו? רגע, לא, זה מגש. הנה, זה מברגה, אחי. תביא מברגה. יש דום בצד השני. כן, זה הקרש הזה. ככה מברגה. לא מברגה, צריך בורא. צריך אום הדבר הזה. חבר'ה, נביא אותו. לא, אתה לא יכול, אתה דורך על זה. יש לך פה? לא, אתה דורך על זה, יאללה, אתה דורך, אתה לא יכול להציג. יאללה, כפרה עליך. יאללה. נעשה את זה חכם. איווה, הנה, הוציא. תרים. תערום, פנה מופנה. לא לקום. אז יקרים על כולם. חיפוש והחיפים. זה השאלה שתשבות כתב. יאללה, זהו. רגע. חבר'ה, שבו. זהו. יאללה, עוסקים אותם אחד לשני. אחד לשני. תביא ידיים.